עוגות שמרים זו אהבה ללא ספק. אני מגיעה משושלת מפוארת של קונדיטורים ואופים, והריח של עוגות שמרים במאפיות זה הדבר הכי מדהים בעיניי. במאפיות לרוב מכינים עוגות שמרים מבצק מדופדף, אבל הפעם אלמד אתכם להכין מתכון מדהים ללא קיפולים, מתכון שאני אוהבת במיוחד, כי הוא קל וטעים, מתכון שכולם מצליחים להכין. נתחיל בהכנסת כוס מים לקערת המיקסר. נוסיף כף שמרים וחצי כוס סוכר. נערבב היטב ונניח מספר דקות לתסיסה. נוסיף 4 כוסות קמח לחם או רגיל מנופה, ונתחיל ללוש על מהירות נמוכה. נוסיף 2 ביצים בגודל לארג' ונלוש כ5 דקות לפני שממשיכים הלאה. שימו לב, זה שלב חשוב. נוסיף כף תמצית וניל, רבע כפית מלח ו100 גרם קוביות חמה קרה בהדרגה. נמשיך ללוש עוד 5 דקות עד קבלת בצק רך ומעט דביק. ניצור כדור חלק ונעביר לקערה משומנת קלות. כסו והדפיחו עד הכפלת נפח. בינתיים נעבור להכנת הסירופ שישמש אותנו להברשת העוגות. לסיר קטן נכניס רבע כוס סוכר, רבע כוס מים וכפית תמצית וניל. נבשל על חום גבוה 3-4 דקות. נוסיף מיץ מרבע לימון ונבשל עוד דקה. נקרר לחלוטין לפני השימוש. הבצק תפח וזה הזמן לחלק אותו. ניתן לשקול ולחלק לשני חלקים, או לחלק לפי העין. אם החלטתם לשקול, תקבלו כל חלק בערך כ-600 גרם. ניקח את הכדור שטפח, נניח על קערה שכבר איפסנו את המשקל שלנו, ולאחר מכן נחלק. את הכדורים נשקול שוב כדי לראות שהם שווים. קמחו את משטח העבודה והעבירו מחצית מהבצק. רדדו למלבן. שימו לב להפוך מדי פעם את הבצק ברידוד אם הוא נדבק. אני ממלאת את הרולדות בנוטלה, כל רולדה בקופסה קטנה שמכילה 350 גרם. ניתן להחליף בכל ממרח שאתם אוהבים. שימו לב, זו כמות שתשתלב בין השכבות ותיתן רכות וטעם מדהימים, אז לא להפחית. שימו לב לצורת הגלגול שלי. מעט מתיחה לאחור ואז גלגול צמוד. המתיחה הקטנה הזו תדקק את הבצק ותיצור יותר שכבות. לאט לאט ובעדינות אנחנו לא רוצים שהבצק יקרה. תעבירו בעדינות למגש מרופד בנייר אפייה והקפיאו כשעה. ההקפאה תקל עלינו בקלייה ותיצור עוגות מדהימות. בעזרת סכין חדה נחלק כל גליל לחצי. שימו לב כמה שכבות קיבלנו. נניח את הרצועות בצורת X אחת מעל השנייה כאשר החתך כלפי מעלה. נתחיל לקרוך אחת מעל השנייה. כן, הבצק לא ממש מתמסר, אבל זה בסדר. אנחנו רוצים תוצאה מדויקת, וזו הסיבה שאנחנו משתמשים בבצק די קר. נהפוך ונמשיך את הקלייה מהצד השני. אל תשכחו להדק היטב את הפינות. הבצק קר אך לא קפוא, וזה מקל עלינו בעיצוב. תראו איזה צורה מדהימה. נעביר לתבניות מרופדות בנייר אפייה, ונניח להדפחה עד הכפלת נפח. הכי קשה במתכון הזה הוא לחכות. לחכות שהתפיחה תגיע להכפלה. נמרח בביצה טרופה עם קורט מלח. שימו לב להבריש בעדינות. אנחנו לא רוצים שהנפח של המאפים ירד. נכניס לאפייה בתנור שחומה מראש ל-170 מעלות טורבו ל-30-35 דקות. ברגע שהעוגות משכימות, כסו אותם עם נייר אפייה או נייר כסף והמשיכו להפות עד אשר הן מוכנות. ברגע שהעוגות יוצאות מהתנור, מרחו בנדיבות בסירופ הקר והניחו להם להתקרר לחלוטין לפני הפריסה. אל תסירו מהתבניות כשהן חמות. וזהו, ככה תקבלו עוגות מטריפות רכות ועסיסיות, מלאות שכבות של מילוי מפנק. שמרו את המתכון הזה, זה מתכון מנצח ומבטיחה לכם שתהנו ממנו כל פעם מחדש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות.